Dale, voy a quedar, ey. Oi, comat. בית חולים, כאן שלומי, קבלו שתי פצועות, אחת כבר בדרך אליכם, אנחנו עוד סתם הקטנות אצלכם עם פצועה שכרגע יצאה מההריסות, פצועה ביחד עם רופא להכין כבר את כל הציוד הנדרש. אני תופס אותה. בסדר, תקשיב, אנחנו לא יודעים בת כמה היא, יש לך את העין ברגל שמאל, היא בסדר גמור, בהכרה, נושמת טוב. אנחנו היינו עדים לחילוץ שלה. סיימנו. תודה רבה. יוספה. מלאכ. יש מספריים. יאללה, תנו לי, go back, everyone, go back.